את זוכרת מה הבטחנו לך? לא, אני לא. את לא זוכרת מה הבטחנו לך? את כשסיפרת לנו את הסיפור המופלא שלך על לימודייך ועלייתך וציורייך ומשפחתך, היה לך איזשהו צער גדול כשאת סיימת את בצלאל, נכון? היה שם איזה צער גדול. זה לא צער, אבל... מה זה היה? הם רצו שאני אשאיר את עבודת הגמר, על זה אני מדבר, בבצלאל, בתור עבודת גמר, ואני אמרתי, אני לא יכולה להשאיר את זה כאן, אז לא תקבלי את התעודה. אמרתי, בין כה זה לא כל כך אכפת לי, אבל ככה שצער זה לא בדיוק היה. אבל אני לקחתי את זה הביתה, אני קיבלתי תעודה שאני סיימתי את הלימודים. אז אני רוצה להזכיר לך שכשאת סיפרת לנו את הסיפור הזה, אנחנו הבטחנו לך שאנחנו נדאג לך לתעודת סיום מבצלאל, את זאת שלא קיבלת, מבלי שתתני להם את העבודה הנפלאה של מגילת אסתר. אז היום אנחנו קראנו לך במיוחד כדי להעניק לך את התעודה. אז עכשיו זאתי התעודה, זה התיק היפה של התעודה, ובתוכה ישנה תעודה כזאת שכתוב בה ככה: בצלאל אקדמיה לאומנות ועיצוב ירושלים מעניקה תעודה זו לגברת אביגד גוטמן לאחר שסיימה את חוק לימודיה בתוכנית לימודי הגרפיקה בשנת הלימודים תש"מ. ויש פה עוד מכתב שצירף פרופסור ארנון צוקרמן, נשיא בצלאל, והוא כותב ככה: גברת נכבדה, מאוד ריגשה אותי פנייתך ושמחתי לראות את האישור על סיום לימודייך משנת 1940. הרבה שנים עברו מאז. בצלאל הולכת ומתפתחת ויש לה היום 8 דיסציפלינות שונות עם למעלה מ2,000 סטודנטים. אצלכם זה היה פחות. אני שולח לך בשמחה את התעודה לסיום לימודייך בבצלאל ומאחל לך אריכות ימים ובריאות. בברכה, פרופסור ארנון צוקרמן, נשיא בצלאל. יכולתי להסתלק מהעולם הזה לפני שאני לא אקבל את זה. אני רק מקווה שזה לא יהיה התירוץ שבגללו תסתלקי.